אהלן, אני אורנה בנה, אתם בטח מכירים אותי מגב האומה, או כפרזנטורית האגדית של מנו ספנות, או למי שאין טלוויזיה ממודעות המבוקשת של הצל. כמה תימהונים עצרו אותי היום ברחוב וביקשו ממני לספר לכם על המצעד השנתי של רדיו הקצה ובלוג עונג שבת. כמובן שמיד הסכמתי. אנשים נזקקים, קשי יום, שבאמת רואים שאין להם כסף למכשיר גילוח או אפילו לבגדים. הם לבשו בגדים כזה של קבצנים, בעיקר נקרא לי הלב, שזה אנשים שאין להם אפילו כסף כדי לשמוע מוזיקה נורמלית, והם נאלצים לשמוע מוזיקה אלטרנטיבית. אז חברים, החורף כבר ממש כאן בפתחו, ועכשיו הם זקוקים לכם יותר מתמיד. ואם אתם לא יכולים לאמץ עז, או סייח, או בבון, נסו לפחות לאמץ היפסטר, או להצביע למצעד השנתי של רדיו הקצה. אני כבר נתתי את קולי לשיר השנה האישי שלי, הישרדות זה לחיות עולמות של דנה ברגר, רק לליפול, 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 או לשיר השתגעתי של מאיה בוסקילה, רק אני מאוד מפחדת ממירי רגב, או מחרוזת שירי פסטיגל של מוקי עם ילדי כל העולם. אז א', אתם עדיין יכולים להשפיע, ב', יש פרסים, כרטיס טיסה לרוק ורטרס אורגינל, עם הופעה מחשמלת של להקת Really Hot Chili Peppers, משהו כזה. בקיצור, אם אתם אוהבים את החרא הפלצני הזה, כנסו ותצביעו, תשפיעו, תשפיעו, תירו את חתמכם, מי יודע אם נהיה כאן מחר.